לעשות פריחה במאמץ מטורף, ולא הצלחתי באמת לשחות חתירה. באתי עם אפס ידע בחתירה, לא ידעתי בכלל בכלל, ומאוד מאוד חששתי מזה. זה לא שלא ידעתי לשחות חתירה, ידעתי חזה, ידעתי לצלול בתוך המים, ידעתי דברים שאתה לומד בתור ילד. לשחות בריכה בצורה שלמה, בטח להרים את הראש על הצד, להצליח לנשום תוך כדי, אלה דברים שהיו נראים לי לספורטאים מקצועיים בלבד. לי היום אני שחה פעמיים בשבוע לפחות 2 קילומטר. שוחה משהו כמו 40 בריכות, משהו כזה. אז יוצא לי להגיע ל-26-28 בריכות באימון. לצאת למים ולעשות את זה, זה פשוט צריך לעשות את זה מההתחלה, זה הכל. אין סיבה למה לא, ממש לוקחים אותך ביד ומלמדים מאפס שחייה נכונה. זה לא קשה, זה לא אינטנסיבי, לא צריך איזשהו כושר מטורף לזה. ממש אם רוצים לשחות, פשוט לא רואה סיבה למה לא לעשות את הקורס הזה. זה לא רק שזה נגיש, פה. זה פה וזה טכניקה שאתה לומד אותה ב... 10 שיעורים, אתה כבר שוחה בריכות. אל תחשוב להתחיל. אל תחשוב להתחיל כי זה לא התחיל. תירשם, אתה תמצא את זה.